קיצור, אז מה אני אומר? רגע, מה, אני צריך להציג אותך בפני הציבור הקדוש. אביחי סוויסה, אהלן אהלן. כן. אמרתי איזה דח בבית כנסת לפני שבועיים, נו. אז אמרתי לכבוד יום הולדת טל שלי, פתאום איזה רב צעיר הסתובב, אמר לי, טל? לא, אמרתי לו, קפה. אמר, אוקיי, זה נשמע לי הגיוני. אוקיי? ואז המשכתי בדח. אז כאילו הרבה פעמים אני אומר, כאילו עכשיו אני כבר ממש, היה לי לא מזמן יום הולדת, אז אמרתי, אני בן 39, אז זה וואחד בית הקשיש, אז אנשים לא מאמינים. בסדר. לא, כאילו היה סימן טוב וגדול. מה, אתה צעיר, אחי, לך בכוחך זה, מה שנקרא. כן, אז זה... טוב, מה נגיד? נגיד כמה מילים נראה לי מהתקופה האחרונה. אז נראה לי כאילו החיים רצים פה בקצב אש, מטורף, כאילו, שאני... אבל יש בשדה קוצים. יש בשדה קוצים, כן. והגעתי לפה לגבעות בגיל 24, אחרי 3 שנים של חסידות ברמת גן. תכף נחזור לזה גם, כן. והופ, אני פתאום בית הקשיש, יש לי 5 ילדים. חצי רב, חצי גרפס. כן. רגע, בחישוב קל יעני זה 15 שנה אתה פה, כאילו. כן. וואו. הספקתי לעבור פיגוע שמלאכי רוזנפלד נהרג בו. זה בדיוק לפני 10 שנים. כאילו חודש תמוז. אתם ראשונים שהגעתם. רצו למוס באמצע תמוז, כן. אבל זה יצא כזה בדיוק בתקופה הזאת. הנה, זה אמצע, אנחנו בסוף של התמוז, אבל כן. ביידן. Let my people go. Don't. המכונה בלועזית כמנהג הפלישתים, ביידה. קיצר, הוא שם עליי סנקציות באוקטובר האחרון. הוא שם בעצם על העמותה שניהלתי, על השומר יוש. אחרי חודשיים הוא שם עליי באופן אישי. זה היה כאילו ערב ראש השנה. נסעתי לבקר את ההורים שלי בקצרין. פתאום אני מקבל מהמישה ממלת הודעה, מאיזה שמאלן ששם אביחי סוויסה ועוד איזה בחור מהר חברון. קיבלו סנקציות. התחלתי לדפוק חיוך מאוזן לאוזן. אבא שלי אמר לי, מה יש לך? מה אתה מבסוט? אמרתי, מה אבא? קיבלתי סנקציות מביידן. הראלה התקשרה. אז אמר לי, מה אתה מבסוט? אמרתי לו, תשמע, לא כל יום איזה גבעון. נשיא ארצות הברית כותב, אביחי סוויסה, נראה לו הסתבך שם עם כל האותיות. מה זה? זה פולני? מה זה? קיצר, אז הייתי מה זה מבסוט. אחר כך זה היה פחות נעים, כאילו בתכלס זה היה כאילו קצת קבל כפה מהמדינה. אתה מגלה כמה מהמדינה, אבל... אתה מגלה גוף קיצוני למדינה. אוקיי, שנייה. מה יוצא סתם ביבש? אני רעב, סליחה. תאכל בכבוד. אני לא אכלתי עדיין, כלום היום. יוצא שיש ממשל חיצוני שנכנס לתוך מדינה ריבונית ומנהל את הבנקים, כי מסתבר שכל הבנקים בארץ לובים כסף מהבנק המרכזי בארצות הברית. ושהוא מטיל סנקציות. שזה סוויפט. כן. זה סוויפט, כן. כאילו. אוקיי. שאתה בעצם מפקיד את הכסף שלך בבנק בתמימות שאתה חושב שזה המקום הכי בטוח בעולם, ומגלה יום אחד שזהו, נסגר לך חשבון בנק, אין כרטיס אשראי, אין מזומן, כידוע שאין חבר נאמן כמו כסף מזומן. כן, אז מאותו רגע אתה מתחיל לנסות לאגור מזומן כדי לחיות. מבטלים לך את הפנסיה, כל דבר שהוא קשור כאילו למשהו חיצוני מארץ ישראל. מה זה מבטלים? מבטלים, כאילו שלחו לי, קיבלתי הודעה מהסוכנות ביטוח, העברנו לך את הפנסיה שלך למשהו שקלי, כי אתה כבר לא יכול לשים את הכסף שלך במשהו שהוא קשור לחו"ל, לארצות הברית וכאלה, בגלל הסנקציות של ביידן. עכשיו שנייה, היותר הזוי זה שהבנק כאילו שולח המכתב, שממשלת ארצות הברית אומרת שאתה גורם לבעיות בגדה המערבית, כן, וכלשונם, בלי בית משפט, בלי אשמה, אף אחד לא עשיתי כלום, סתם קמתי בוקר יום אחד. מאוד מזכיר את הצווים המנהליים. כן, מאוד דרקוני. אז וואלה שמה כאילו פעם ראשונה בחיים, נראה לי שהיה לי פתאום
איזה חיזוק משמעותי, כאילו, סתם, מה זה עם ישראל בפשטות? גם אתה בתור חבר... לא נשברת מזה? לא, כאילו מנטלית ממש לא, זה היה כאילו מאוד מקומם, אוקיי? כן, נגיד הכנסת ישר עזרו לנו, הזמינו אותנו לפגישה בכנסת. כן, אבל מעבר לזה, בסופו של דבר יש לך משכנתה שיורדת כל חודש. כן, קיצור, בקטע של הזוזים, אז זה היה הקטע הקשוח, כאילו מאוד, כי יש לי החזר הלוואה, כאילו עצבני, עם כל הריבית והפריים והכל. שהיום כידוע היא 6 צפונה. כאילו, אני יכול להגיד את המספר, זה, כן, זה מספר כבד, אני מחזיר 9,600 בחודש. זה לפני שכירות, לפני אוכל, לפני בתי ספר, לפני האוטו. זה בסדר, אני מוציא את זה, לא לכיס שלי, אני מוציא את זה למעון. בסדר, כן, גם היה תקופות שכן, היינו מוצאים את זה, שהיה לנו כזה ילדים בסריה, אז היינו מוצאים. 6,000 ילד, כן? כן, אז אמא שלי אמרה מה, שגידלנו אתכם גם, הוצאנו את כל הכסף על הזה, כאילו, זה חלק מהחיים. אתה יודע, מה שהחזיק אותי הרבה זמן בנושא הזה, זה שאבא שלי, יש לו הרבה אמונה וביטחון בנושא הכלכלי, אז הוא אומר שהוצאות חינוך והוצאות שבת חוזרות. טוב, לא שמעתי את זה על החינוך, שמעתי על הוצאות שבת. לא, ודאי, חגים, שבת וחינוך, זה חוזר. שאלה מה קורה, מתי זה גיל חינוך, כי עד שזה גיל חינוך זה לא חוזר, אז כאילו מה קורה? לא משנה, יש לי הרבה חשבוניות שמחכות. צריך להזדכות עליהם. קיצור, סתם, השורה התחתונה, כל הסיפור של ביידן זה באמת לא הזיז לי את כאילו בקטע האישי, לא הפריע לי יותר מדי. סבבה אותי קצת כאילו שהמדינה מפקירה את האזרח הקטן בסוף מול המפלצת הזאת של ממשל אמריקאי עוין באותה תקופה, כן? יאמר לזכותו של דונלד טראמפ, ביום הראשון שהוא נכנס לנשיאות, אחרי 3 שעות הוא ביטל את כל הצווים של הסנקציות לכל המתנחלים. דרך אגב, לזכותו יאמר שעושה סנקציות על שופטי האג, ששפטו כנגד מדינת ישראל. כן, לא, תותח. הפכת קערה על פיה. כן, קיצור, גם שהוא היה בגלגול הקודם שלו, נשיא, שאיך שאומרים, נתנו לו לנסוע על סמי טריילר מהרגע שהוא צריך ראשון, אז נראה לו קצת טעויות קטנות, אבל מינוריות. בסוף הוא בולדוזר והוא אמיתי וישר, וזה נראה לי, זה ההצלחה שלו, כאילו, סתם, כאילו האמריקאי הפשוט, אכפת לו לפרנס את המשפחה שלו, שלו גאווה לאומית לארצות הברית, כי הגויים, בגלל שהדת שלהם היא לא סגורה על עצמה, אין להם משהו מאחר. לא, גם ארצות הברית מוכרזת כמדינה חילונית. זאת אומרת, יש ביטוי מאוד חריף, שלמדתי אותו באזרחות, של ברק אובמה, שהוא ברק חוסיין אובמה, אבל הוא אמר שבין הוא זוכר איך... דרך אגב, גם איתו היה לי טאקל, כן? כן? שהוא היה נשיא ארצות הברית. נו. אז היה תקופה... אתה מסתבך עם כולם, יש קודש, זה טטטם וגם... כן, קיצור, מה היה? אתה מגיע לקודקודיה. הוא היה נשיא מאוד, עוד יותר עוין מביידן, לדעתי. מה? והוא לא נתן לנו, סתם ברק חוסיין. שנייה, אז הייתי רווק באש קודש, לא היה אפשר לבנות לא פרגולה, לא להניח מחולה, לא לעשות כלום, היינו גבעה קטנה, בעיקר רווקים. היה לנו איזה אוהל נחמד כזה, שקראנו לו אוהל מועד, כל מי שמועד בא לאוהל, היינו שותים שם ערק, מתחממים בתנור, עושים לחיים. מתחממים בערק. כן. קיצור, היינו עושים שם שמח, אז... קיצור, תקופה אחר כך עברתי לגבעה ליד ליישוב הדת, קניתי קרוון, בהזדמנות פז, עשינו את זה בשושו בלילה, בחמישי בלילה שהמינהל כבר פחות מתפקד. מנופי אבי. כן, בן יהודה אבי, אני לא זוכר מי זה היה. פרסומת סמויה. הבחור עם הקוק, זה המפורסם. קיצור, אז וואלה, היה שם קרוונים מתנגשים אחד בשני, עד שחילצנו, זה הקרוון הכי טוב שמצאתי. הנחנו אותו, וכאלה בחור מקצרין שלא מבין יותר מדי בהתנחלויות מה עושים פה, אז מישהו אמר לי, תשמע, שים איזה חבל כביסה, ונורא משהו שהמינהל לא יבוא לקחת את זה. אמרתי, כאילו, למה שיקחו, כאילו, מה הסיפור? לא אמרו, הם יחרימו לך את זה בשנייה. ואז באותה תקופה אמרו שאובמה מתעניין על כל קרוון שמונח ביהודה ושומרון, הבן אדם יש לו 300 מיליון תושבים, מעניין אותו איזה חתיכת פח ביהודה ושומרון, אז כאילו, שם בא חיזוק רציני, שבאמת כאילו אנחנו לב העולם, כן? אתה בלב, כאילו... היום זה ככה. לא, אני אומר, זה חיזוק משמעותי, כאילו, מה מעניין
מה הבחור הזה... תשמע, כל העולם, אחי, ישראל נמצאת בכותרות, למרות שהיא כאילו, תשמע, היא לא יודע כמה אחוז מאוכלוסיית העולם, אחי, אנחנו איזה 8 מיליארד בני אדם בעולם, ובסוף כולה יש פה איזה 8 מיליון יהודים. תשמע, זה כלום שום דבר, כאילו. גיסי עכשיו במילואים, אז הוא אמר לי, תגיד רגע, יש לך לתת לי איזו הוכחה למה אנחנו אמורים לגור פה בארץ ישראל, אבל למה אנחנו אמורים לכבוש, זה כתוב איפשהו. אז אמרתי לו, תשמע, זה כאילו, זה הרש"י הראשון בתורה. זה ודאי, מה שכן, אני אגיד משהו קצת קשה. יש את הפודקאסט על המשמעות, לא יודע אם אתה מכיר, של תמיר דורטל. אני רואה כל הפודקאסטים זה תמיר. אני תמיר מנדובסקי, לא יודע, עם השקעות לעצלנים. לא, אז תמיר דורטל, יש לו פודקאסט על המשמעות, הוא מביא מלא אנשים, נורא מעניין. מה שכן, פעם אחרונה, לפני שבוע, ראיתי את זה שלשום או אתמול, לא זוכר בדיוק. פודקאסט הוא הביא אחד מנטורי קרתא ממאה שערים. תשמע, הוא שכנע אותי, אחי. שמה? שיש 3 השבועות, אחי, ואנחנו צריכים, אחי, לא להתגרות באומות, אחי, לא לעלות בחומה. ויש עוד, לא זוכר את השבועה השלישית. אם חומה היא נבנה עליה לוח ארז, כן? אתה מכיר את המדרש הזה? כן, השבעתי אתכם בנות ירושלים. לא, שכאילו, יש שתי סגנונות. יש אפשרות לעלות, עם ישראל יכול לעלות כחומה, הכוונה, הרבה אנשים יכולים לעלות ביחד. דהיינו המעפילים, כן? ואם לא, כמו לוח ארז, מה זה לוח ארז? דלת מעץ ארז כזה. שאי אפשר להיכנס שם רק אחד, אי אפשר עכשיו להיכנס לשם 100,000. כן. זה מה שקרה בתחילה, דרך אגב. כל תקופת המעפילים והמנדט. זה מה שהיה פה. קיצור, אז הדח הזה שאמרתי לגיסי היום בהקלטה של איזה 2 דקות, אמרתי את זה גם לאיזה דרך בחור. אגב, אני מגיע להקלטות של 2 דקות ואני מאוד מתבייש בזה. כן, זה... לא, בסדר, שאלה כבדה, אתה יודע. בסדר, כותבים. כותבים? לא נהגתי, לא יכולתי לכתוב. זה כבר משהו אחר. בכל אופן... אם כי ראיתי אנשים יושבים על הצעות מחיר תוך כדי נהיגה, אז אני לא יודע כבר מה מפה. בתור רמת גני, אז בזמן שלי במראה הייתי שומע שיעורים של הרב יחזקאל סופר. כן? לא מכיר. שהוא חבדניק, לא משיחיסט. כן, לא, כאילו, לא אומר הרבי זצ"ל כל 2.5 שנים, אבל חבדניק לא משיחיסט. אהבתי את הדיוק, החידוד. כן. והוא כזה מדבר המון על היהדות בקטע לוגי. כאילו ההיגיון של היהדות. כאילו, יש לו ספר שנקרא לדעת להאמין. כאילו, אמונה זה משהו מופשט מהדעת, הוא מעל הדעת. כן? כן. במקום שאתה מפסיק זה, שם מתחילה האמונה. כן, כאילו, מפסיק להבין, שם מתחילה האמונה. כאילו, כן. אז הוא דווקא הולך בכיוון ההפוך. אז שמעתי אותו עוד בגיל 18, וכשהתחלתי להיות פה רועה צאן, התחלתי להקשיב לשיעורים נוספים שהוא העלה, ואז הוא דיבר על ביור של הרבי מלובביץ', על הרש"י הזה. תשמע, כשאתה קורא את הרש"י הזה, כאילו נראה לך הרבה פעמים שאתה מבין את מה הרש"י אומר, אבל אתה קולט שאתה בכלל לא בעניינים. שורה תחתונה, וזה כאילו מנקז נראה לי את כל השנאה של האומות, ואת כל ההתבחבשות שיש לנו פה הרבה שנים, גם הרבה פעמים פנימית, אתה לא סגור מה אתה עושה פה, כן? שאם יאמרו אומות העולם לישראל, הסתים אתם, שכבר 2 ארצות 7 גויים, הם יאמרו להם, כל הארץ של הקדוש ברוך הוא, ברצונו נתנה להם, ברצונו נטלה מהם, הוא נתנה לנו, כן? קיצור, מה אומר הרב יחזקאל סופר? הוא אומר, תקשיב, התורה מתחילה מבראשית, את כל הקוסמולוגיה, איך נברא כדור הארץ, צופות, חיות, האדם הראשון ואת כל הדורות, משום כוח מעשיו הגיד לעמו לתת להם נחלת גויים. עכשיו, מה הוא אומר? מה הדיוק של הרבי מלובביץ' שאומר, אם יאמרו אומות העולם לישראל, הסתים אתם שכבר 2 ארצות 7 גויים, שנייה, הרבי אומר, למה 7 גויים לא התלוננו הם, שהם ילינו, יגידו, סתם, שהעזתים יגידו, מה אתם באים עכשיו לכבוש את עזה, כן? סוריה יגידו, מה אתם באים לכבוש אותנו? למה האום מתערב? מה הקשר? כבר אז היה האום, כן? אומות העולם. כן. אז הרבי מסביר, אומר, וואלה, קדוש ברוך הוא יצא פה לא פייר. איך זה יכול להיות? בעצם הגויים אומרים לקדוש ברוך הוא, תשמע, איך זה יכול להיות שלקחת פיסת קרקע בכדור הארץ, והקצת אותה רק ליהודים? כן, שנאמר, ואויביך שממו עליה.
כן, שאם אנחנו לא נמצאים פה, כן, ידוע, יש כל הסיפורים על גוש קטיף, שעזבו שם את החממות, הערבים ניסו שם הלוך ורצור, צור ושוב, לעשות שם חקלאות, לא עבד, אוקיי? שכאילו יש מובטח, אין את ה... עם ישראל זה הנשמה כאילו, ארץ ישראל זה הגוף, עם ישראל זה הנשמה של הגוף. ואם עם ישראל לא נמצא פה, אז הגוף הוא חסר משמעות. אז זה בעצם הגויים מלינים על ארץ ישראל, מלינים על הקדוש ברוך הוא יותר נכון. כי גם סתם, הוא נגיד מסביר לוגית, הגלובוס התחלק לשם חם ויפת, אנחנו שמים, אנחנו בתוך חלק של השם, בתוך החלוקה של ארץ, של כדור הארץ. קיצור, אף על פי כן, הם מלינים על זה, שאיך זה יכול להיות שיש, זה כאילו במדינות בעולם, מדינה כבשה מדינה, רוסיה כבשה את אוקראינה, טוב, זה הופך להיות של רוסיה, אוקראינה כבשה לרוסיה, זה הופך להיות של אוקראינה, כאילו, איך אתה משנה פה את המשוואה? אז זה... אולי זה באמת חלק מהדרך של השם יתברך, כאילו להתגלות, לתת פה טביעת אצבע, כאילו, לתת פה כאילו איזה נקודת אחיזה שכאילו אומר, תשמעו, כל העולם יכול להיות כאילו מאוד מאוד דינמי ומשתנה וזה, למעט X, שזה ארץ ישראל. ושם זה המקום שלי שאני נמצא, וזה המקום שהבנים שלי נמצאים פה, והם עושים לי פה בית. דרך אגב, זה נורא מדהים לראות כל הייאוש הזה שיש כרגע בין ערביי פלסטין, בגדה המערבית. נראה לי יש משהו מחז"ל סתם, שאני מרגיש את זה על הבשר, אני מעריך שאתה גם כן. אני אגיד לך, ראיתי פשוט משהו לאחרונה לא מזמן, כאילו, והיום, לפני כמה שעות, ראיתי משהו והוא ממש שיקע בי בצורה מאוד מאוד חזקה. רואים איזה ערבי ירושלמי, ישראלי, מדבר על זה, על הצורה שבה, על ההתנהלות של בן גביר ושל המשטרה וכל החבר'ה שעולים להר הבית ומה הם עושים שם ומה זה. וכאילו מסביר את כל ההידרדרות של התהליך, כאילו, ואומר, ובסוף הם גם יכריזו שזה מקדש. כן. וזה גוואלד גדול, כי אתה רואה איזה גוי, כולו שרץ. תשמע, הוא אומר דברים כאילו, שאנחנו בעצמנו לא מעיזים להגיד, כי זה לא פוליטיקלי קורקט. כאילו, אנחנו לא... תשמע, לבוא ולהגיד, אחי, שאנחנו צריכים, שזה בכלל, זה לא אל-אקצה, אחי, זה לא כיפת הזהב, זה, אחי, זה בית מקדש, אחי. אחי, הוא בא ואומר, כאילו. מה, פה יש פה עכשיו תורמוסאיה, כתבו במודיעין האזרחי. אנחנו נהיה הקוצים בצדדים שלכם, אנחנו לא ניתן להם, והיו לסקיקים מעיניכם. צנינים, כן. כן, צנינים. קיצור, מה נסגר פה, כן? לא, זה יפה, כי אני שמעתי במה שהוא אמר, שמעתי זעקה של כאילו, נו קדימה, תעשו את זה. עכשיו, לא ממקום של כאילו... עוד רגע לוקחים לנו. אלא ממקום של אנחנו צמאים לזה, שאתם תהיו שם, כי כשאתם תהיו שם אנחנו נשחרר. זה הקריאה שלנו, אנחנו כאילו הרי כקונטרה, איך זה עובד? אנחנו תמיד כנגד. אתה רואה מישהו שהוא מתפלל בכוונה, אתה יוצא כופר. אתה רואה איזה כופר, אתה ישר הולך אחי לזה. זה ככה עובד. ככה מסתברא. כן, אנחנו תמיד, זה מייצר אצלנו את התנועה הנגדית, ואני חושב שזה חלק מהנקודה שלהם, ההאחזות שלהם פה בארץ, באדמה הזאת, שהיא, בוא, מה היא בשבילם, אחי, הם... תיירים. גם ככה לא מוציאים, לא, הם לא מוציאים פה כלום, אחי, זה לא שיש להם פה איזו חקלאות מפותחת, אחי, זה כמו שאתה אומר, אחי, שהארץ היא שממה בשבילם, ברמה הפיזית. והם כל כך מתעקשים על זה, זה בשביל לעורר אצלנו את כאילו, כל המניות, זה בשביל הכיסופים, כמו שרבנו אומר. ובאמת בסוף, כאילו, אני שמעתי במה שהוא אמר כל הזמן, חזר לי, כאילו, אתה יודע, איזה קול כזה עמוק של, נו, אנחנו מחכים, כאילו, אנחנו צריכים שתהיו אור לגויים. עכשיו, תשמע, יכול מאוד להיות שאנחנו לא, כאילו, קצת אני אגיד, הרהורי כפירה, לא נעיף אותה מפה. יכול להיות שנדלל את האוכלוסייה, כאילו, כי בסוף יש הגדרות מאוד ברורות של גר תושב, אבל בסופו של דבר יכול מאוד להיות שתשמע, אחי, הם רוצים את הקדושה הזאת, לא יודע, אתה מבין מה אני אומר? כן, יכול להיות, דבר ראשון. תשמע, זה מהפכני הרעיון הזה, זה קצת גושניקי, הייתי אומר, אבל סלח לי. כן, ראיתי דווקא... אני מרשה לעצמי לחרוג מגבולות התהיות. איזה רעיון של ביבי שהוא עתיק יומין,
האם לערבים מגיעה מדינה פלסטינאית? אז הוא אמר שירדן היא נחשבת בהגדרה מדינה פלסטינאית, אז הוא אמר כאילו, מה הם רוצים עוד אחת? כאילו, יש להם כבר, שיחזרו הביתה כאילו. טוב, בוא נגיד, אם נגעת במקדש, אז אני אגיד שתי דברים חזקים. זה עכשיו התקופה גם, דרך אגב. כן, מאוד תקופה. כל רודפיה השיגוה בין המצרים, כן, כידוע שרן, אבא של ידידיה, המכונה בלועזית, עולה בבו. אז... המפיק האגדי, דרך אגב, צריך להגיד. כן, אז הוא אמר, כאילו שזה מופיע, אבל הוא אמר כל רודפיה השיגוה, כן, יצא חיות כו' שזו תקופה שאפשר למצוא בה את השם, כי יש בה תקופה שכאילו מאוד מסוכנת, נראה לי אני רואה בבית כנסת, כמעט כל בן אדם שני אומר הגומל, ההוא אשתו עפה מהכביש, ההוא נפל עליו זה, אני אתמול חטפתי קרש של פרגולה לתוך הראש, נפלתי על הרצפה. אני אתמול הכנסתי את הראש שלי בקרש של פרגולה. קיצור, זה זמן מורכב. בתכלס, אחרי 9 באב לדעתי זו הייתה תקופה, גם בתור תלמיד ישיבה וגם אחר כך בהמשך החיים, היה עובר 9 באב, הייתי נשבר לרסיסים, כאילו, זה היה כאילו, וואי, זה כאילו, וואלה די, סבלנו, קיפחנו את עצמנו, השתדלנו. הצטמצמנו. מה זה, בנאורה אתה מדבר? כן, בנאורה כאילו היינו נכנסים למחכמה, שזה הבית כנסת שנמצא ממש מול קודש הקודשים, עם הרב דרוקמן, זיכרונו לברכה, ומתפללים, אתה יודע, את התפילות כאילו, אתה מרגיש, בוא נגיד, זה לא סגנון רמת גני, אבל זה כאילו, אתה מרגיש כן, אתה מרגיש את ההתעלות של הרגע. וואלה. יש משהו בצום שהוא מזקק. מאוד. ועדיין אתה רואה את השואלים הלכו בביתך, כן? ופעם ראשונה שהייתי להר הבית זה היה עם אבא שלך, עם הרב אריאל סלמנדר. שכבר לא עולה. והלכתי כמה צעדים, זה לא היה כאילו, לא היה לי שליטה על זה, פשוט נפלתי על הברכיים והתחלתי לבכות. אז אבא שלך כזה אמר לי מה יש, אמרתי לו, תשמע, אני לא יכול לראות את זה. אתה רואה ערבים משחקים כדורגל, ערבים, ילדים ערבים, ואתה מרגיש כאילו בארץ ישראל, אבל אתה מרגיש באיזה גלות, כאילו יש לך, כאילו הסטרא אחרא שולטת על המקום הכי חשוב בעם ישראל. זה האירוע, אתה יודע איך זה, מחלה בלב יותר קשה ממשהו ביד. קיצור, אז יצאנו משם, כאילו עשו גם באותו יום, יום עיון המקדש, וזה הרב יהושע שפירא הגיע לתת איזה שיעור, אז הוא אמר משהו מאוד מאוד יפה, שתפס אותי עד היום, אני לא שוכח את זה. הוא אמר שמישהו חוטף מכה בזרת, מה קורה? הוא אמר, תוך איזה כמה שניות הוא פתאום טק-טק, מתחיל להרגיש את הדופק בזרת. הוא אמר, שנייה, מה, הלב שלי בזרת? הוא אמר, שנייה, אתה חושב? אוקיי, אני מבין שהזרת שלי מאוד קשורה ללב. זה יבד גדול. אוקיי, אז הוא אומר, הרבה פעמים... פיצוץ באצבע. אז הוא אומר, הרבה פעמים שקורים דברים נוראים, אז אתה קולט שאתה חוטף מכות, זה בגלל שמשהו בלב חסר, יש לך חור בלב, כן? חסר משהו בלב. וזה הצער האמיתי, כאילו זה רק מעורר את הזיכרון, המכות החיצוניות, כי זה משהו יבש, אבל כאילו, אתה קולט שחסר פה משהו פנימי יותר, אז מאוד אהבתי את המשל הזה. ברוח התקופה. וזה נראה לי גם, כאילו עכשיו, 7 באוקטובר, שזה קרה, אז גם, אתה אותו, על מה... אבל הם באו מאוד צועקים על האירוע. שנייה, הראל... באו מאוד צועקים לעורר את עצם העניין. לא, אז הראל שרביט אומר, השם יקום דמו, כן, שהוא רואה את השיקוץ הזה בכל סלון, הוא רואה את האל-אקצה, כן? כן, לא רק זה, אני אומר, הם בעצמם, אחי, מבול אל-אקצה, כן. מבול אל-אקצה, זה כאילו, תקשיבו, חברים, שכחתם מה המטרה, קצת התשתש לכם האירוע. כאילו, בואו. דרך אגב, רואים מגמה מטורפת עכשיו שיש. בהר הבית. מה, כאילו שהרבה יותר אנשים עולים? גם הרבה יותר אנשים, גם יש חופש פעולה הרבה יותר גדול. כן, מה זה, דבר ראשון שעליתי אז עם אבא שלך. אסור היה להתפלל. שנייה, זה היה הצגה, כאילו. היה איזה רב ששייך לאחד הישיבות שכאילו תומכות בהר הבית. והוא אומר, תקשיבו, אני אעשה עם הידיים, כאילו אני מדריך אתכם בטיול, תגידו תהילים. הוא אמר, מדי פעם אנחנו צריכים להשחיל פה איזה מנחה, אבל כאילו הוא אמר, תגידו תהילים, ואני בינתיים אעשה כאילו, אני מסביר לכם ימינה שמאלה,
ניתן לנו את הזמן להתפלל. והיום מתפללים ושרים ורוקדים ומשתחווים, והרב מיכי יוספי אמר איזה חידוש, והשתחווית ושמחת. הוא אמר שמי שהולך להשתחוות, זה גורם לו לשמחה, כאילו שיש לזה מעליותה. אז וואלה, מלא שנים לא הייתי בהר הבית, בבית המקדש, כאילו הר הבית זה קצת גלותי. כן, אבל כרגע זה המצב. אפשר להתכחש לזה. יום יבוא ותשמע, איך אמרתי, אני רוצה להיות בצוות הטייחים. תן לי לגרגר קצת זהב, אחי. טוב, קיצור, בואו קצת, אנחנו הלכנו כבד מדי על הדברים הכבדים. בסדר, אחי, זה חלק מהתקופה. טוב, קיצור, אנחנו עושים פה את הפודקאסט ליד בודקה שמירה, אז אמרתי שזה הזכיר לי משהו מהצבא. כן, אני בכלל כרגע, כמו שאתה רואה, אני צופה פה על פני דמשק. קיצור... נו, מה? ספר לנו קצת חוויות, אני לא זכיתי להיות בצה"ל. קיצור, שהתגייסתי בשנת התשכ"ח, סתם, התגייסתי באוגוסט 2005. וואו. כן, אז כאילו בתור... זה בדיוק הגירוש. כן, בתור בן למשפחה דתייה, זה היה לי מסלול לא כל כך שגרתי בחיים. כאילו אבא שלי רק בכיתה ג' כזה, היה לנו בית ספר יסודי, שכונה ליד הבית. בכיתה ג' אמר, טוב, אני רוצה שתעברו לחספין, ללמוד בחספין. היינו שם איזה שבועיים, זה היה נשמע לי כמו סינית, אמרתי, אבא שלי לא מתאים לי. נשארנו בבית ספר חילוני עד סוף י"ב. י"ב היה לי באמת דילמה רצינית. התחלתי קצת להתאהב ברמב"ם. אמרתי, אם אני הולך למכינה קדם צבאית וקצת חורש את הרמב"ם, או עושה משהו אחר, או מתגייס. ואז הגיעו אלינו חבר'ה מוויצו נראה עמק מעפולה, אמרו לנו, בואו תעשו שנת שירות. הוא אמר, כאילו, יש לכם איזה הטבה כעת, אתם יכולים לעשות שיפור בגרויות, וזה בזמן הזה, ובכל אחר הצהריים אתם מדריכים נערים. וואלה, השנה הכי כיפית והכי משמעותית שנראה לי הייתה לי בחיים, השנת שירות הזאתי. איפה עשית אותה? בוויצו נראה עמק בעפולה, פנימיה חקלאית. שמה. כן. כאילו, אז השם שלי היה נקרא אביחי חקלאי, כן? אני מגיל 16 התחלתי להתעסק בחקלאות, אבל שם זה נדבק לי עוד יותר, בחבר'ה. והתגייסתי משם, הישר לקרקל. קרקל. גדוד מעורב, אוקיי? תיקון הכללי. אז קרקל בזמנו היה גדוד בין כמה שנים בודדות. הוא עדיין אבל היום נושא דגל השירות המעורב הקרבי. כן, כן. גם נראה לי הגדוד הכי ותיק, נראה לי גם הכי מקצועי, יש לו הרבה מהלכים טובים. מה שכן, היינו בעצם מחזורי אוגוסט זה גיוסים של גרעינים, אוקיי? מה אומר גרעין? מה זה אומר גרעין? יש גרעין שמורות הטבע, גרעין הנוער עובד והלומד, גרעין לאומנויות, קיצרו כל הפריקים של כדור הארץ, בערך. אוקיי. באמת פריקים. מה, אנשים מיוחדים. כן. הומואים, לסביות, רפורמים, כאילו כל הבליין. עכשיו כאילו השירות עבר לי כמו איזה טיול שנתי, כי זה היה חוויה אחת מטלטלת, אבל גם מאוד מעצימה. סתם, כאילו, אני אגיד את הקבלת פנים, זה היה חזק. התחיילנו כי אנחנו בני שירות, והתגייסנו רק אחרי זה שבועיים, כאילו התחיילנו שבוע. זה כמו בין אישים. 9 באוגוסט התחיילנו, 15 באוגוסט התגייסנו, עומדים בעלייה לבח גבעתי, אז אני לא יודע היום, אבל קרקל אז בזמנו עשו טירונות בבח קציעות, ועומדים כזה בעלייה לבח, פתאום מלא חבר'ה דתיים יוצאים מהבסיס, זורקים את הנשק בש"ג, הולכים הביתה. וכמובן, כאילו בקטע של הפגנתיות על ההתנתקות. וואי, זה ממש זה כאילו, זה כן, ממש... כן, זה אותו רגעים, כאילו. אתה התגייסת כאילו, לא לאור זה, אלא בתוך זה. בתוך זה ממש. וואו. ברוך השם, לא לקחנו חלק, לא כלום, כאילו היינו טירונים ורק התחלנו. רק לקחנו חלק בממסד הצבאי. כן. אז היה, כאילו היה קצת איזה מילי לבדיחותא, שאתה יודע שהיה לי כזה דברים שאתה, יכול להיות שרק אני כאילו הייתי מאושר מהם, כי לא הייתי רגיל בדברים האלה, כל היום לשבת במעגלים ולעשות דיונים, ומדווח ראשון בקרקל זה שמישהי אומרת, טוב, בואו נחשוב למה יורים בנשק, זה הומני, זה ריאלי, זה פה, זה פוצי מוצי. ואיך אומרים שהם הכי טובים? שנייה.
מצד שני היה צחוקים שבמטווחים, כמו שאכלת עכשיו שניצלים, אני זה כאילו זוכר את זה כמו היום, קיבלנו קופסת שניצלים למטווחים, ותחנו אותנו, כאילו זה היה איזה פיילוט שביקשו מאיתנו לראות בתקופה מאוד קצרה 10,000 כדור, זאת אומרת, קראו לנו את הצורה, מהבוקר עד הלילה היינו במטווחים, ירינו וירינו וירינו. קיצור, הגיע תבנית של שניצלים עסיסיים, שוואלה יש לה אחלה אוכל בבח גבעתי, הממה היא התהפכה על החול. עכשיו, חצי מושבניקים, חצי קיבוצניקים, דפקו את השניצל למכנס, שמעת את הקנקים של החול, אבל אכלו את זה. אז כאילו, לא יודע אם זה היה מתקבל בכל גדוד או משהו כזה. חוויה ממש, ממליצה לך. כן. ערבים בפלוגה, ערבי שבת, היינו עושים הצגות. כאילו, גם, בוא נגיד, הם ידעו שאני דתי, ומבית דתי, והיו אותנו גם קצת בנות דתיות בפלוגה. אז היינו עושים הצגות בשביל להעביר את הזמן, כאילו. כאילו, מסתיים כל האירוע, מסתיים הזה, אז היינו עושים הצגות, שזה היה חזק. כאילו, אני שמרתי על איך קוראים לזה? איך אני אגיד לזה? רשמיות, כאילו. פסון. כן, פסון. הייתי מסתובב בערב שבת עם ג'ינס. להרגיש קצת אווירה של שבת ולא עם הבגדי צבא. וכבר שעלינו לפלוגה, אז היה לנו חבר'ה ממש מוכשרים, כאילו חבר'ה כאלה עם שמיעה אבסולוטית, מנגנים כל שיר רוק שאתה לא מדמיין, הם יודעים, אתה רק מזמזם, הם כבר שולפים לך אותו מהדיסקט, ומאיר אריאל זה היה כאילו... זה היה... כידוע, ידידנו אוהב כן, מאיר אריאל. אני מאוד אוהב את מאיר אריאל. אז למה אמרתי את כל דרך הזה? בגלל הבוטקה. כאילו, אז בזמנו MP3 בעברית, זה היה חידוש גמור, כאילו. שעשע להגיד את זה עם האייפון החדש. אני יושב במוצב, כאילו זה נחשב על ציר פילדלפיה, אבל זה קרוב לאילת. כדי להיות עדיין בפוקוס בשמירה, שמתי אוזנייה אחת באוזן ימין עם מאיר אריאל, באוזן השנייה פתוח, לא שומע כלום. פתאום מגיע לאיזה קצין רוסי לביקורת של העמדה, מדבר איתי, ואתה יודע, אני יודע קצת, ככתי בידילה, ברטן, חזלישש, וזה גם, אני כזה מקשקש איתו ברוסית, רק שלא ישמע את אחי, שומעים את זה, כאילו, מאיר אריאל, עכשיו, מזל, מאיר אריאל הוא כזה פיס אנד לאב, אז הכל צור רגוע, אז הוא לא שם לב שאני שומע מוזיקה באמצע העמדה. אז זה היה ככה, ואחר כך שיצאנו למערבים, אז נסתבר שבאמת היה כאילו איזו עדה מטורפת, יחסית כאילו לחבר'ה בגיל, אז יושבים עם הערבים עולה נגמש על קו רקיע, ומתנמנמת הדובה, על בטן מלאה קליה, או ארץ חבובה, ומנסר גלגל ירח. לא זכיתי. קיצור, שירים כאילו ממש יפים של מאיר אריאל. אז, שמע, קור אימים, זה נקרא בקעת הירח, האזור הזה, קרוב לאילת, קור אימים, שעמום, פיצוצים, כמעט, מדי פעם השוטרים המצרים היו יורים בלילה, איך שנאמר חושך מצרים, כמו עכשיו שלא רואים כלום, וצריך להעביר את הזמן, אז כאילו, וואלה, מוזיקה היה מעביר לנו את הזמן, מדי פעם היינו הולכים לאילת לעשות איזה מדס על כל הטיילת, ועל הדרך קצת שותים מרק, הולכים לאיזה מסיבת טרנס, כאילו לחיזוק המצב רוח, מגיעים לשדה תעופה שיכורים מתים, כאילו בגלל שהייתי יותר צפונית מנהריה, אז הייתי מקבל טיסות, אז כבר הייתי מעלה איתי את כל המחלקה על המטוס. קיצור, זה היה באמת שירות מדוגם, כמו שאומרים. שירות משמעותי. כן. פשוט, כאילו, מאתגר, פשוט אי אפשר להגיד את זה, כאילו, באמת זה, תשמע, זה החטא בלול של תרנגולות, כאילו, מלא בנות. וואו. מעט בנים. אז בעיקר בנות יש שם? כן, בגדול על כל 3 בנים יש 9 בנות. בין 1 ל-3. כן. וואו. כאילו, אתה עולה לסיור, יש איתך 3 בנות, אתה עולה למחסום, יש איתך 3 בנות. וואו. אתה עולה... ואיך זה להיות כבן אדם, כאילו, כאדם דתי שם? אוקיי, שנייה, אתה עולה למערב, אתה... שאלה הבאה. שנייה, כן. הרבה פעמים המערבים דווקא היו עושים לנו, כן, 2-2. אבל כן, תשמע, זה לא פשוט, אתה יודע, זה תקופה כאילו שאתה מאוד צעיר בחיים שלך, הורמונים משתוללים אצל כולם לדעתי, וזה מתח מאוד גבוה, כאילו. ואיך אפשר לתפקד ככה כצבא? זה עובד? זה לא עובד. כאילו, כל הקטע של הציונות הדתית, כאילו, אומרים, טאבו זה שזה לא עובד. לא, זה היה לי, בקיצור, אחרי 1.5 שנה נשברתי.
כאילו בקטע הזה ספציפית, כאילו זה, גם כי זה היה קצת כאילו מאוד מוחצן, נגיד, כאילו, לסביות, הן היו לסביות קשות, כאילו, מדברות כזה בזה שנופלות לך אוזניים. בגבריות מוחצנת. כן. אחת לפעמים הייתה מסתובבת עם כיפה לחיזוק המצב רוח. אמרתי למג"ד, שמע, אני לא יכול, כאילו, אני כל דבר, כאילו, עם שלוש בנות, וכאילו, אני מבית דתי, בן אדם דתי, אני לא מוצא את עצמי פה, כאילו, בפלוגה. כאילו, תעביר אותי לנחל חרדי, או למשהו, אני כאילו, לא יכול להיות פה יותר. אז היה לו הצעה טובה, הוא אמר לי, תשמע, בוא תהיה איתי בחפ"ק. ואז ככה אני פותר אותך מהסיפור, כאילו, הייתה לו רק איזה מדי פעם חופלת שהייתה מגיעה איתנו בסיורים. ואז בכלל, אחרי איזה חודשיים נהייתי קשר סמג"ד של איזה דרוזי אחד מהצפון. וואלה, וכאילו פתאום שם יש את כל האקשן, וגם כאילו עברנו אז כבר לגזרה להר חריף, זה קרוב למצפה רמון, ציר החץ של עזה, כבר שם היה מטענים, וחשש לפיגועים, וחדירות, ושם כבר נהיה אקשן. כן. קיצור, נראה לי מה שהחזיק אותי באמת, זה קצת ספרים באוטובוסים שהייתי מגיע עד שדה דוב, והרבה מוזיקה כאילו. מאיר אריאל בעיקר, שלמה ארצי גם. שלמה, מאוד אוהב את שלמה ארצי. כן. וכאילו יידישקייט, היה לי איזה חבדניק שהיה מגיע אלינו למד אותנו טניה. קיצור, ביישובים הסמוכים גם הייתי פוגש חבדניקים, זה היה כאילו, הם היו הרבה פעמים הגלגל הצלה שלי, כזה עושים התוועדות באמצע השירות. יש, מדהים. הם אנשים שהם אתה יודע, הם כאילו בלופ של הפעילות שלהם, הם לא מבינים מה הם עושים בשבילך. כמה הם משנים לך את החיים. ברור. רגע, ומה, אני סתם מעניינתי קצת לשמוע על לאורה. בגלל שיש לי איזו השקה מסוימת לנושא. לאורה. מאוד מסקרן. אז אני אגיד ככה, כאילו אמרתי לך, אז רציתי קצת כזה להיפרד מהקטע של הבנות וככה קל, ובוא נגיד גם יותר התחזקתי. אז חבר שלי אמר לי, תשמע, אתה תפור עליך הסדר ברמת גן. כאילו עכשיו, כאילו כל המילים האלה אחרי זה היה כמו קודים, מה הסדר, מה זה אומר, כאילו, מי נגד מי? כאילו ידעתי, לא. אחרי צבא היית. מה זה? גם היית אחרי צבא, כאילו. לא, עוד לפני, הוא אמר לי, אתה יוצא מהצבא, תפור עליך ללכת להסדר. לא, אני אומר, כאילו, אתה אחרי צבא, מה הקשר הסדר? כאילו, הסדר זה מונח קוד כן, לחבר'ה שנכון, כן, אבל אז כאילו ישיבת רמת גן הפכה לישיבת הסדר, אז כאילו היא קיבלה את השקיעה, כי הייתה פעם רק ישיבת רמת גן. כן. קיצור, טוב, אני באותו זמן קיבלתי הצעה לפתוח חנות יהלומים בתל אביב. מה? אוקיי? מי הציע את ההצעה? יש לי מאוד חיבה יתרה לתכשיטים, אני מאוד אוהב תכשיטים. ובגלל הדתיות אובר, אז אני לא שם תכשיטים, וזה קצת, כאילו, זה הרבה פעמים, אז מאוד מומלץ. ויכוח. אחרי זה אליקס. לא, אני דווקא יש לי איזה חבר של אחי מתל אביב, הוא עושה טבעות כאילו בסגנון הודי. עד היום אני כאילו עוקב אחריו בפייסבוק, רואה את זה, נותן לו פידבקים. זה היה החלום שלי, כאילו, שיהיה לי איזה טבעת כזה, איזה אבן ארמגדון כזה, ומה זה, ומה מונע? קיצור, אז היה לי מאוד חיבה והיה לי כזה מאוד דביעת עין, כאילו באמת מה לתפוס תכשיטים יפים, נגיד עד היום, אני נשוי 12 שנה, אני קונה לאשתי את התכשיטים על בסיס קבוע, אני כאילו, זה פוגע בול. ואז כאילו אמרתי טוב, אם אני עכשיו הולך לתל אביב, פותח חנות תכשיטים עם חבר, כאילו חבר טוב, חבר ילדות, שאבא שלו אמר, קחו שניכם את כל העסק מהגולן. תחשוב, זה היה בדיוק 2006 בעצם השתבש כל אזור הצפון, אין כבר יותר תיירים, לא מגיעים גויים כמעט אפילו לדברים של הנוצרים וכאלה, בגלל המלחמה של לבנון השנייה. אז כאילו העסק שלו די התחיל לדוח, הוא אמר בואו נעבור עם זה למרכז, אתם תנהלו את זה, כאילו אני כבר מבוגר וזה, הוא אמר אבל אתה תהיה המנהל, כאילו. והוא אמר הבן שלי יעבוד איתך. ותשמע, וזו הצעה מאוד כאילו, לגור בתל אביב, לקבל אחלה כסף, למכור יהלומים, זה בבא מציע כאילו. כן, כן. דיבור חריף, מה שנקרא. כן, תענוג חריף מדי, כמו שאני אריאל אומר. אז חשבתי לעצמי, אמרתי, אם אני עכשיו כמו, כאילו זה היה לי בדיוק כזה, וזה כמו הסיפור עם השנת שירות. אני אומר לך, אם לא הייתי הולך לשנת שירות, לדעתי הייתי מפספס המון דברים בחיים שלי, שלא הייתי נתקל איתם, כאילו. לא הייתי נתקל בהם.
קיצור, אמרתי, כמו גם בשנת שירות, אמרתי, אני אחרי לשבועיים ניסיון, כאילו. אז אמרתי, לישיבת רמת גן, אני אעבור לשבועיים ניסיון. קיצור, אני מגיע להסדר, רואה שם מלא חלליות, לומדים גמרא, לא מבין מילה, לא יודע מה רוצים החיים שלי, אף אחד כאילו, כולם... הגעת להסדר? כן, הגעתי פיזית להסדר. וואלה. אממה, פגשתי שם, לא יודע אם אתה זוכר אותו, דדי כהן נחמיה. מי זה? דדי. היה לו כזה בחור עם טלטלים כזה חמוד. לא חושב שאני מכיר. בכל אופן, אני אומר לו, תשמע אחי, אני לא מבין מה הולך פה. רגע, אני חושב שזה חבר, רגע. קיצור, דדי הזה אומר לי, תשמע, לך לנאורה במרכז העיר, זה משהו כזה יותר לבעלי תשובה, לאנשים מתחילים נראה לי יותר יתאים לך. שתחשוב, אני פעם ראשונה עושה כזה צעד אמיץ, נסעתי מרמת הגולן עד לרמת גן, לא מכיר שום דבר ברמת גן, הולך לחפש את הישיבה, מוצא אותה, הכל באוטובוסים, אז אמר לנסוע למרכז העיר, כבר צהריים, חם, קשוח, מסתבר שזה היה כמו עכשיו כזה, 3 השבועות, בין הזמנים, עניינים. קיצור, נתן את המספר של הרב יובל בר נתן. יובל עושה לי, מה אחי? תחכי לי בישיבה? אני תכף בא, אני הולך להביא את הילדים. אמרתי, וואו. עכשיו, אני בראש, תחשוב, אני לא כל כך מכיר את עולם הישיבות, הייתי בטוח שזו ישיבה של חרדים כאלה, עם מקבעות וחליפות, וכאילו, לא התחברתי לסגנון הזה בחיים שלי, בכללי. דווקא בשנים האחרונות, כן, יש איזה רב מיוחד, הרב היה למרמי, ככה מאוד מחובר אליו. אבל קיצור, אמרתי, נשמע מורכב. אמרתי, טוב, הגעתי עד לכאן, יאללה, נחכה קצת. קיצור, אני מגיע לישיבה, 2 תלמידים. עזרא יוסף ודקל צידון, אוקיי? 2 שבורים, רווקים עיבורים. בחרים זורחים. אמריקאי, תימני, ורק צחוקים. בחברו את הלומדים ביחד, או כל אחד בנפרד? לא, דקל היה כזה חצי משגיח כשרות, חצי מגיע ללמוד, נרדם בלימוד. עזרא היה כזה כולו תוסס, באורות. בוא נהיה לך להניח תפילין. קיצור. לא, כבר לא בארץ הבחור. כן, לא, כבר לא כמה שנים. מדבר איתו מדי פעם. כן? כן. קיצור, ואז כאילו... אמרתי לרב יובל, תגיד לכל התלמידים שיש פה בישיבה, אמר, לא, זה נחשב בין הזמנים, זה... עוד מעט יחזרו התלמידים. קיצור, זה הפך להיות מ-2 ל-7, כאילו, זה היה העלייה, קפיצת מדרגות. זה היה חזרה. ותכלס היה שם כאילו משהו חזק בישיבה שהיא מאוד פתחה אותנו לעולם של היהדות, אבל הכי פתוח שאפשר. אבל מה זה אומר פתוח? מה זה אומר יהדות פתוחה? זהו, אז בוא נגיד, עד אז כאילו... כי מבחינתי, לא. נאורה, בתור אחד שגדל שם, דווקא יש שם משהו מאוד מאוד מצומצם. יש שם משהו... טוב, יש לי ביקורת מאוד מאוד גדולה עבור הקודקודים שם, אבל בסדר, זה כבר אחרת. מבחינתי יש שם משהו מאוד מאוד דוס, מאוד מאוד מובנה, מאוד מאוד ההפך הפתוח בנושא הזה זה הניסיון להיראות איזה שטייטל בוורשה. אוקיי, אז אני... של סידים, כאילו, אבל עדיין. זה כאילו, זה החוויה האישית שלי מההיכרות עם המקום. טוב, אני דווקא היה לי מנאורה, כאילו דבר ראשון נחשפתי להרבה דברים שלא נחשפתי אליהם בחיים. מצדיקים, אדמו"רים, חסידויות, ריקודי חסידים, כל מיני כאלה דברים שלא חוויתי, לא הייתי בהם אף פעם. והגיוון כאילו,
יום בנאורה זה היה מסע קומטה כאילו. לומדים תנ"ך בבוקר, אחר כך טניה, אחר כך עיון בגמרא, אחר כך חברותות בגמרא, אחר כך שיעור הלכה, אחר כך רמב"ם יומי, אחר כך ליקוטי הלכות, ובערב לקינוח או שפת אמת או הרב קוק, כן? צדקת הצדיק. קיצור, זה היה כאילו... בהתחלה התחשמלתי כמו דקל, פשוט נרדמתי, כאילו לא הבנתי, אמרתי מה הם מדברים פה, מה העניינים פה, כאילו רוב הדברים סבבה, נשמע, זה גמרא כאילו, זה היה בשבילי סצינית, אז הייתי כפשוט ונרדם, עד שלאט לאט התחלתי לקלוט את העניינים, ופתאום זה התחיל להיות השיעור הכי אהוב עליי בישיבה. סתם, בוא נגיד, אני הייתי עושה מזה קצת מילי דבדיחותא, כן? כי זה כאילו, אתה שומע לאפוקי, מונע גזים, תופעות לוואי, כאילו, כל מיני מילים כאלה שמתחברו אותך לאסוציאציות, כן, בראש שלי, כן. היה מתחבר לכל מיני דברים. לא, אני גם שיש לי עוד שאלות עליה, טוב, תסביר לי אחר כך. אין בעיה. שמואל הנביא, נכון? נו. אז כאילו, ידוע שאין מלכות נוגעת בחברתה כמלוא נימה. נכון. אז כתוב בגמרא שזקנה קפצה עליו. אז כאילו, שאני קראתי את זה פעם ראשונה בגמרא, אז קראתי, זקנה קפצה עליו. אמרתי, מה, רב אריאל, מה, זקנה קפצה על שמואל? אז קיצור, כל פעם שמצאתי איזה, או מה עושים על בית של ערבי? פשיטה. קיצור, זה היה קצת התענוג שלי מהגמרא. אני חושב שאני לאט לאט, אתה עונה לי בלי לענות על השאלה שלי שעוד לא שאלתי. קיצור, אז זה היה מבחינתי משהו חזק. בוא נגיד, יש בישיבה אלמנט של התבחבשות פנימית קצת אובר, שזה אולי משהו שיכול להסכים עליו, כאילו, שאתה, יותר כאילו, בוא נגיד, ישיבה אובר חסידית, אז אתה כל היום מסתכל על עצמך פנימה כזה, וכל היום מתבחבש. אני פחות זה. בתחושה שלי, מה שלי קשה עם האירוע שם, זה האורות בלי כלים. שמאוד מאוד עצם הפעילות של האורות האלה, עצם כל ההוויה של הדבר הזה, הוא גורם למי שלא נמצא בלופ, מי שלא בחורות בלי כלים, כי הוא אשכנזי או כי הוא גדל לתוך זה, גורמת לו, כל הפעילות הזו גורמת לסגירה, לריחוק, לכאילו רגע, שנייה. אני מאוד כאילו... שנייה, כאילו, מה אתם משתוללים? אני אגיד משהו. אם כי אני חייב להגיד, נקודת זכות למקום, התוועדויות בנאורה זה התוועדויות שלא חוויתם מעולם. כן, חזקות. צריך ללכת לנסות, כן. ועד היום, אני הרי כל החיים שלי בהשוואות, לצערי, ועד היום לא ראיתי מקום שיודעים להתוועד כמו בנאורה. אין חיה כזאת, כאילו. זה גם חלק מהעניין של האורות בלי כלים. כן, אז נראה לי, כאילו, בוא נגיד, הרב יובל יש לו איזה קסם כזה. כאילו, ברור שזה אישיות, אבל גם נראה לי החצי תימני, חצי בלגי, זה עושה אותו כזה תימני עם צעיף של בלגיה, כאילו, זה כבר עושה לך מילת בדיחותא. ועם החברים שהיו נראים כמו ג'ון לנון, שהביאו אותם מבלגיה עם משקפיים כאלה. מה שכן, כאילו, היה לי את הבריחות שלי, כאילו. דבר ראשון היה לי, כמו שאתה אומר, אורות בלי כלים, אז עדיין הייתי מחובר לחבר'ה שלי מהגרעינים, באתי להגיד הגרעינים התורניים. הגרעינים הטורדניים. מהגרעינים לאומנויות, אז כאילו הייתי מדי פעם הולך לתל אביב עם חבר שלי ושותים וויין שטפן וויסקי ומדברים על החיים, כי זה כאילו זה היה החיים הנורמליים שלי, כאילו זה מה שהכרתי. מדי פעם היינו בורחים, הייתי בורח עם רן תידר לבית חב"ד שם בביאליק 17. איפה זה יוצא? עם הרב מוטיגל, זכרונו לברכה. למעלה, שמה. כן. שהוא כאילו היה, בוא נגיד, אם הוא היה חי, אז לדעתי הוא היה חידוש גמור, דבר ראשון, אז הוא היה גם חידוש גמור. ישבו בשיעור שלו
כאילו, אולי רן היה מבין משהו, אני לא הבנתי כלום, כאילו, זה היה ביור לצמח צדק על פי הזוהר, לא יודע, כל מיני כאלה דברים, שמות, מלאך מתת, מלאך כזה, מלאך כזה. אבל מה שכן הוא היה עושה, הוא היה במאי במקצוע, לפני שהוא היה בעל תשובה, לפני שהוא חזר בתשובה. אז יושבים שם עורך דין ורופא, ואיזה הייטקיסט, חנונים מתים, ואז הוא היה אומר, אם אתה לא מאמין שהזונה בבורסה היא מירידה של כל ההשתלשלות, אתה כופר בעיקר. עכשיו הוא רק אומר את המילה זונה, כולם שם היו מזדעזעים בכיסא. אבל הכוונה שכאילו... בעצם המשפט הוא מזעזע. כן, אבל כאילו, חבר'ה, כאילו, להיות בייניש ולהיות מנותק מהמציאות זה נחמד, אבל זה לייצר איזה חממה, כאילו... לא, אבל עצם העניין של לבוא ולהגיד שהגברת מהבורסה היא... לא, כי אני אגיד לך מה... תוצר של השתלשלות אלוקית בעולם הזה, ברור. זה קשה. איך אומרים? גם השביעי באוקטובר זה קשה, תגיד את זה על הרבה דברים, כאילו... בסדר, ודאי, אבל יש דברים שאתה כאילו באיזשהו מקום יכול להתרגל אליהם, להגיד, בסדר, יש פה איזה מהלך גדול יותר. אבל כשאתה רואה את זה בפרט, שזה מהלך גדול, אתה אומר, בסדר, העם היה צריך להיכנס לאיזה משבר, היה צריך להניע פה איזה מהלך של גאולה, היה צריך... אז באו אלינו השואלים מכיוון, איך אומרים, מכיוון מערב, וזינבו בנו. ובסופו של דבר, כאילו, כשאתה רואה את זה בפרטני, ואתה אומר על הגברת הספציפית הזאת, או על הדבר הזה הספציפי, שאתה אומר, בוא'נה, אם אתה לא מאמין שזה השתלשלות של האור אינסוף ברוך הוא, כן? אז אתה כאילו, אז אתה כופר, ואז אתה כאילו... שנייה, בסדר, זה לא... את האירוע, אתה אין בעיה, אז אני כאילו... נראה לי זה משהו, לדעתי זה משהו מיוחד בנאורה, שכאילו, וואלה, הרב יובל, וגם הרב אור, וגם הרב אריאל, וגם הרב בני הזית, וכאילו רבנים שאני זוכר, אוקיי, שהיו בתקופתי, כאילו. אחי, זה יתעסק, חייזרים באים, כאילו, אוקיי? זה חבורה של חייזרים, כאילו, שנייה, שאם אתה לא מחזיק באמונה שלמה שכל יהודי הוא חלק לא קיים מעל ממש, וכל אחד יש לו את האור שלו. אבל היו רגעים שהיה צריך להעמיד אנשים במקום. אני זוכר את אבא שלי שהוא תופס בן אדם בצורה פיזית, והוא מוציא אותו החוצה, כי זה מפריע. אוקיי, לא, בסדר, לא, זה שנייה, זה מה שאני אומר, אבל זה הנקודה היא שזה לא סתירה, כאילו. לדעתי העולם, כאילו בוא נגיד אחר כך קצת חוויתי עוד דברים אחרים בחיים, או ראיתי דברים אחרים בחיים. לנאורה יש לה מעליותה שלא... אין ספק. יכולה לשאת הרבה דברים. היופי הגדול, אני אגיד לך, היופי הגדול זה שהם מכילים שם המון אנשים. לא משנה איך אתה נראה ולא משנה מה אתה אומר ומי אתה. יש לי טענות אישיות כלפי אנשים. בסדר, אתה בגלל שזה נראה לי היה חלק מה... כאילו אני באתי לפגע וברח, כן, 3 שנים. לא, אני חושב שאם היית שומע את הסיפורים, אז... לא, אני מאמין לך, אני לא... דבר ראשון, כל ישיבה נראה לי, כל איזה דבר שהוא מוסדי, בוא נקרא לו, אז הוא צריך לייצר לעצמו את הגשמיות ואת הרוחניות ואת הפסון החיצוני, איזה טעם, איזה צבע הוא נותן. אז זה לוקח להרבה... בוא נגיד, אני אגיד לך באופן אישי, אחד הדברים שהיו קשים לי בנאורה מאוד, כאילו, שזה... הפריע לי מאוד, זה שהיו לי חברים מאוד, רווקים מאוד מבוגרים, מאוד מבוגרים. בנאורה. בנאורה. שהרגשת שם כמו גן עדן, שמה, כל היום יש התרחשות, כל היום מגניב שם, כל היום יש התוועדויות, כל היום הולכים לצדיקים, כל היום... תשמע, כאילו, הרב יובל לקח אותנו לאדמו"ר מקרלין, אוקיי? לקח אותנו לאדמו"ר מביאלה. דברים שאני אומר לך בשלוף, לאדמו"ר מהמנה, ולריבה, שמעת על הריבה, כאילו כל מיני צדיקים כאלה שאתה בחיים שלא היית פוגש. שנייה, אני אומר, באיזשהו מקום, גם אני את החוויות החסידיות שלי, שחוויתי במחוזות מאה שערים, שכונת גאולה, חוויתי דרך הקשר הזה של נאורה. אבל השאלה אם זה מגיע על חשבון דברים אחרים, השאלה אם זה שווה. בסוף, אני אגיד לך, בסוף כקונספט, זה דבר שהוא נדיר, בסדר? העניין הוא שלגדל שם ילדים ומשפחה זה בעייתי מאוד. אוקיי.
זה נראה לי משהו שהוא לא עומד במבחן המציאות. כן, נראה לי, בוא נגיד, הרב דודי דיבר על זה, הרב דודי דודקביץ', כן? שכאילו, הרוח של ההר באה למרכז, שיש לזה, ברור שבתור משפחה, סתם, אני זוכר את אבא שלך, נוטף זהה, הולך שם ברחובות רמת גן עם סנדלים, עם חולצה ארוכה ומכנסיים ארוכות, אוקיי? ואת הרב יובל מוריד את המשקפיים ונתקע במכוניות. אוקיי, כל אחד והשטיקים שלו. וכאילו, וואלה אחי, כאילו, בוא נגיד, אני לא יודע אם הייתי מצליח להתמודד לגור בעיר, לי כאילו בתור בחור מקצרין, זה היה כבד מדי. זה לא עניין של העיר. לא, זה... של עצם המגורים, סתם, אני אגיד לך, כאילו, אחד הזה, כאילו, השעות הלא שעות, האורות הזה, האלכוהול שנשפך כמים. כן, שותים יין כמו מים. שותים וויסקי כמו מים. כמו בחורים באתר בנייה, כאילו. עד שכל הבקבוקים לא נופלים, אף אחד לא ממשיך. לא, עד שנגמר הבקבוקים. כאילו, יש שם... לא, אז אני אגיד לך איפה הדיוק שלי. אני אמרתי, כיף לי, נחמד לי פה. נגיד, זה גם ממרה של הרב יהושע שפירא, שהוא אמר שהוא עשה את המגורים של הרווקים בישיבת הסדר, הכי פצועים שיש, שאנשים לא ייהנו שם, שירצו כבר להתחתן ולברוח ולבנות בית משלהם. וואו, אוקיי, זה רעיון מהפכני. מהפכני, כן. אני אומר, אני הסתכלתי בנאורה ספציפית על חברים שלי שהיו גדולים ממני בסך שנים רציני, 10 שנים, 15 שנה, והם עדיין היו רווקים, ועדיין היו בתוך הבועה הזאת של הישיבה, שהיא בועה נעימה מדי, וכאילו, הלו חבר'ה, תתעוררו, אתם עוד רגע כאילו עם רגל בחוץ, כאילו, מה נסגר פה, כאילו. אז אני כאילו, 3 שנים האלה אמרתי, זהו, כאילו, קיבלתי את הדלק שלי עכשיו לחיים, שנראה לי שזה מה שהייתי צריך, ואין לי כבר, כאילו, אני כבר, אין לי, לא שאין לי מלא, אני מעריך שאם הייתי נשאר שם, יכול להיות שהייתי הולך לאיזה כיוונים מסוימים, אבל כאילו, זה הספיק לי, זה בשבילי, כאילו, קיבלתי את החוויות שאני כנראה צריך לעבור בחיים שם, שידחפו אותי בחיים, שיקדמו אותי בחיים, וזה כאילו, אני עשיתי כבר זהו, משם מלחמת השחרור, כן? עשיתי קפיצת ראש לגבעות. אז זהו, אז כאילו... זה מגוון. נגיד היום אני כבר לא הולך לשם להתוועדויות כמעט בכלל. למה? כי הרב יובל נהיה כבר סלב כזה, אז כולם אומרים לו שלום, אז השלום לוקח 2 שעתיים. אז אתה רק כולם אומרים לו שלום וחיבוקי, כולם אוהבים אותו, כולם רוצים לראות אותו, וכבר אני בית הקשיש, יש לי בבית ילדים, אני צריך לחזור, כאילו, זה לא יכול להישאר עד 2 בלילה כמו פעם. כן. זה נראה לי איזה אפיון. טוב, אני אגיד איזה דחיפה מרמת גן דווקא שהביאה אותי לפה, כאילו, מה זה הביאה אותי לפה? נתנה לי דחיפה פה ביוש, שזה נראה לי היה חידוש גמור. זה גם איזה משהו מהרב מוטי גל, שהכרתי אותו בזכות אבא של ידידיה, אנטידר, המכונה עולה בבוש. זהו, רגע, שנייה, היה פעם גבר אמתן ושבלול, בעין שמאלו צמח לו דבלול, ושני משורשים לו דוגמת השבלול, וראש משושה מיובל וחלול, ושמו היה עולה בבו. בטח שרן לא נראה ככה, אבל הכוונה, רן הוא עולה בבו ודברים אחרים. מאיפה באה לך הסטייה לכל הנושא של הסלנגים? הקשים אבל. כן. טוב, כשהייתי בצבא היו 2 בנות, אני לא אנקוב בשמם כי אני לא יודע לאן זה הגיע. אבל שהיו ממש רודפות אחרי עם פנקס, מה אמרת, בובה? שנייה, בובה, מה זה אומר? אני צריכה שירותים, אוקיי, בובה. אוקיי, כאילו, חללית, כל מיני ביטויים ששמגג, נינה ננינה, כל מיני... שנקנקת, זה המפורסם כן. שביניהם. יש לי שנקנקת נפוצה, אז כולם, מה זה? אני עדיין לא יודעים להגדיר את זה, מחלה קשה. אז כאילו לאט לאט... לאט לאט נהיה לי... זה כאילו, בוא נגיד, גם הרבה דברים, אתה יודע, אספתי מהחיים, מה אתה קוקוס? כאילו, זה דברים ש... בית הקשיש. כן, בית הקשיש. מה אתה נרקומן? אוקיי, זה כאילו נרקומן נגיד, זה סתם, זה יאמר, אני זוקב את זה לזכות של עזרא יוסף. שהוא היה רואה מישהו פצוע אנוש,
והוא אומר את זה בביטוי אמריקאי, מה אתה נרקומן? כאילו, עכשיו הוא אומר את זה כזה מצחיק. אז כאילו אמרתי, וואלה, זה חזק הנרקומן, כי זה כאילו מילים שהם עושים לך פגע וברח, כאילו. בק על הגולגולת. הם משאירים אותך, הם מעוררות מחשבה. כאילו, לפעמים נהייתי מנכ"ל של עמותה, הגעתי עם משרדים ממשלתיים, פתאום לפעמים אני שוכח שאני כאילו בעולם שלי ועם המילים שלי, ואז כאילו, מה אמרת? לא, זה לא קשור אליכם, כאילו. יצא לי מלא פעמים. מה, למי אמרת משהו מפתח? אני חייב לשמוע עכשיו. כאילו, סתם, הבנות שלנו שהשירות לאומי, וואלה, הם חלליות. אז אמרה לי, כאילו, מה זה אומר? למי אמרת אבל? איזה מנהלת באגודה להתנדבות. אז אמרתי לי, מה זאת אומרת חלליות? כאילו, הם ברמה גבוהה. אז אמרתי, אין בנות כאלה בכל מקום. יכולות לישון עם הבוס, יש להם קקי בשיער. קיצור. אז מדי פעם הייתי שולף כאלה. אז בצבא ממש היה שתי בנות שהיו עוקבות אחריי, ומצטטות את כל הממרות שלי. בוא נגיד, עם הישיבה הוספתי עוד איזה סך מילים. ממרה דה רבי סוויסה. ממרה דה רבי סוויסה. תשמע, בסוף כאילו זה גם, סתם, פתאום גם הכרתי את מאיר אריאל, הוא גם יש לו ביטויים חזקים. מלא ביטויים, כן. העולם הוא פצע פתוח. כן, זה כאילו, כל משפט שלו זה, אחי, זה, מה זה, איראן, אחי, זה פודל לידו, אחי, זה מתחים, כאילו. זה פצצות, כאילו. כן. אז הוא גם כאילו, יש הרבה מהשירים שלו, הם מכניסים אותך לאיזה אווירה של סרט וסיפור, וכאילו, הם הרבה יותר ממחישים דברים. אז כאילו לי זה, אני מאוד אוהב את זה, כאילו. כאילו, למה נגיד, אני מאוד אוהב גמרא, בעיקר סתם, בוא נגיד, נדבר קצת על יידישקייט. עכשיו עברנו לשילה, אז קצת הורדתי בהילוך, כי אני עושה שם קידוש הרבה אחרי התפילה, אז גם שם עושים לחיים. אין בירות, שזה קצת חסר, אבל יש וויסקים טובים, ועושים קידוש של וודקה, לחיזוק המצב רוח. זה נהדר. אז אתה יודע, אחרי שאכלת הרינג עם בצל, שתית איזה שלוק מהוודקה בודית, אז אתה מגיע הביתה, אתה יורק אש. אוקיי? מדהים. כן, אז קיצור, סתם היה לי מנהג פעם פה, שהייתי גר ביישוב הדת, הייתי כל שבת, לא משנה, היה קידוש, לא קידוש, הייתי חוזר הביתה, פותח מדרש רבה. למד מדרש רבה, וגם בישיבה שהיינו לומדים גמרא, כל החשבונות, סוכה, דופן עקומה, לבוד, כל מיני כאלה, זה נחמד. אבל כאילו הייתי אוהב את המדרשים, כי המדרשים הם כאילו, טוב, נגיד את זה דח, כאילו, שפרקי אבות, אין שם לא את אברהם, לא את יצחק ולא את יעקב. אוקיי? יש שם את בגבג, את ההה, את רבי עקיבא, שהוא בן גרים, כן? רבי עקיבא בן יוסף. אז למה חז"ל קוראים להם פרקי אבות? אלא שכל מי שהיה שם, כל מי שמופיע שם מחז"ל, הוא היה אבא של הממרה שלו. כאילו שרבי עקיבא אומר, ואהבת לך כמוך, זה כלל גדול בתורה, זה כמו חבר שאתה מאוד אוהב, שאתה רואה אותו, אתה מביא חיוך מאוזן לאוזן, זה כתוב לו על המצח, כאילו, אתה לא צריך לדעת, אתה לא מאפיין את החבר הזה, אתה רואה אותו, זה הטיפוס, כאילו. כן. אוקיי? אז הרבה פעמים סתם יש איזה מדרש שאני אוהב, שאם אני לא טועה, אשתו של רב נחמן, רב נחמן עשה איזו התוועדות, ועשה קידוש עם חבר שלו, ולא נתן לאשתו לשתות מהקידוש. אז היא ירדה למרתף ושברה 400 כדי יין. מרוקאית משהו. כן. כאילו, מה אתה מפספס את האישה פה בקדושה? היא גם חלק מהסיפור. מה אתה מדלג מעליה, כאילו? כן. או ילתה הצעקנית, כן? יש כאילו מלא מדרשים כאלה שמפוצצים לך את המוח. ואז כאילו מה אתה מקבל? אם אתה לומד את הכל, רק אתה יבש את הדברים הטכניים, אז וואלה, זה סופר משעמם, כאילו, אין פה, זה לא זה, אבל שאתה מקבל קצת לא, אבל זה כל אחד ומאיפה שהוא מקבל את החיות שלו. אני נגיד, זה לא...
לא עושה לי את זה. לא, זה לא עושה לי את זה, כאילו, מה זה לא עושה לי את זה? זה כאילו חזק לדעת שהיה פה כאילו, אף על פי שהם היו אנשים חלליות, הם היו גם מאוד אנושיים וגם מאוד כאילו בקרקע. גם להם היה פאקים, כאילו, באיזשהו מקום. הם לא היו מושלמים, כאילו, וזה מה שהופך את זה ליפה באיזשהו מקום. עם כל הגדולה שלהם. זה לא סותר את הגדולה, אולי הפוך, זה רק מדייק אותה. קיצור, זה כאילו, זה אחד, בוא נגיד סתם הבאתי עכשיו זה טוב, זה נשמע קצת סיפור קיצוני מדי, כן? שהיא עושה אמבוש. אבל יש את ברוריה, אשתו של רבי מאיר, כן. שהיא אומרת, איתם חטאים מן הארץ, זה לא איתם חוטאים מן הארץ, כן? שיש איזה אחד שמציק לרבי מאיר, והוא רוצה לתת לו איזה ברכה ולהרוג אותו, אז היא מחזיקה אותו, כאילו. כן. יש לזה הרבה דבר, כאילו, יש לזה הרבה עניינים בחיים של הסתכלות, שדווקא מהסיפורים האלה אני יותר, כאילו, בוא נגיד, דוסיות הוא, לא יודע, אני בעצמי דוסיות הוא דבר קשה, כאילו, לקחת על עצמך עוד משהו, לעשות עוד משהו. לא, באופן כללי לתחזק את כל התרי"ג הזה, זה קשוח משהו. כן. אז הרבה פעמים הדברים הבין השורות, כאילו, הסמולטוק, הפודקאסטים האלה, הם היותר מעניינים, כאילו, הם היותר מחיים. כאילו, אני שומע עכשיו הרבה את הרב אייל עמרמי, שוואלה, הוא... עד היום לא שמעתי מישהו שמדבר ככה. על יהדות? כן. מה, תן לי כאילו, רגל אחת. תקציר, הוא היה שסניק, ספרדי, למד רבנות, למד דיינות, ובגיל 40 הוא הכיר את הבעל שם טוב. אוקיי? גילה אותו. כן, בחינת רבי עקיבא. אז הוא כאילו אמר על עצמו, עד שלא הכרתי אותו, תכלס הייתי ערבי, כאילו. נו, בחינת רבי עקיבא משהו, גיל 40. כן. לא, אבל הוא אומר כאילו, וזה לא שפתאום, הוא קלה שפתאום הוא בלי אמונה, כאילו החיים שלו עוברים, הוא לומד, הוא מתפתח כאילו מבחינה אישית, בידיעות שלו, בסדר, גם AI יודע הרבה דברים, והוא לא למד שום דבר, כאילו, הוא צירף את החשבון מהמחשב. זהו, קשה להשוות. אני אתן דוגמה סתם, שהוא מביא כאילו שמישהו דפק אותך, ובנטייה הטבעית שלנו אנחנו תמיד נהיה מאוכזבים, ונרצה לבוא לקטרג עליו. מישהו דפק אותך בכסף בעסקה, סגרת איתו 20,000, הוא רוצה להוריד אותך ל-18. אוקיי. אוקיי? אז שנייה, איך עשינו את החשבון? כן, סגרתם על 20, הוא רוצה להוריד אותך ל-18. אתה סופרמן, שאתה לא 18, אתה נותן לו ב-17. אוקיי? או אתה צריך לתת למישהו משהו, אתה מפרגן מעבר. אוקיי, אבל דווקא בדברים אבל שלא מסתדרים לך, לא בדברים שוואלה, יש לך חבר טוב, אתה מפנק אותו, נותן לו איזה טיפ כאילו. אוקיי? כן. דווקא בזה שמישהו עכשיו בא לדפוק אותך, סתם, שם הוא נותן הרבה דוגמאות מהחיים הגדולים, כאילו גרושתך מבקשת יותר מזונות, אל תלך עכשיו לעורך דין ותתלונן, וזה תן לה עוד 100 שקל, כאילו תפלל עליה, תגיד אני הדפוק, אני בגלל איך התגרשנו, אני הייתי... קצת הלקאה עצמית משהו, לא? לא רואה בזה הלקאה עצמית, אני חושב שכאילו יש בזה... יש בזה רחבוס באיזשהו עניין, אבל כאילו בסוף בחיים המעשיים זה קצת בעייתי לחיות ככה. בסוף יש לנו את הנטייה הטבעית שלנו כסוג של להילחם לא להילחם, אבל אנחנו לא יכולים לצאת פראיירים. כן, אבל השאלה היא התוצאה הסופית. השאלה היא התוצאה הסופית, שזה לדעתי פה הרווח המשמעותי. האם אתה יוצא מבואס וממורמר ומדוכדך עד עמקי נשמתך, או שאתה אומר אני מוותר ואני מבסוט על החיים. ועכשיו שנייה, לוותר זה שריר, זה לא כזה... לא, זה מה שאני אומר. זה כאילו, זה כאילו, שוב פעם, אתה שומע חסידות, אתה שומע רבי נחמן, אתה שומע
בעל התניא, לא משנה, גם שפת אמת וגם כל מיני חסידויות, הרבה הם נוגעים בזה, אבל כאילו, הוא מימש את התורה הזאת לאיזה דרך חיים, שלא, כאילו? לא שלו, שהוא כאילו, בוא נגיד, הוא בעיקר נצמד לרבי נחמן, כי רבי נחמן, כי יש לו הרבה את הקטע הזה של להפוך דברים, להסתכל בעין טובה, והכל לטובה, אבל לא בקטע של סיסמאות, הוא מביא לך את זה, לוקח את זה, לפעמים הוא לא בהכרח פותח ליקוטי מוהר"ן, הוא מביא איזה מדרש, כאילו, ואומר, וואלה, איפה זה קשור, איפה זה פוגש אותך בחיים, ואיך אתה מתנהג עם זה. להבין שיכול להיות שהפסדת עכשיו פה משהו, אבל זה הציל אותך מאיזה תאונה קשה, מחלה קשה וזה, וכאילו, זה נשמע קצת חשבונות שמיים כאלה, שאנחנו לא מחזיקים בהם ראש, לפחות אני לא מחזיק בהם ראש. לא, זה קצת, לא יודע, זה סגנון יהדות שהוא מרגיש לי שהוא, כאילו, מה אתה דוחף את האף, כאילו? לא, זה, בוא נגיד, נראה לי שהוא עשה קצת מיקס בין הש"סניקיות לחסידות. לא, הש"סניקיות היא מאוד כזאת. לא, היא מאוד כזאת ביבש, אבל כאילו... אמנון יצחק כזה. אבל הוא כאילו לקח את זה עם החסידות ונתן לזה המון מתיקות, כאילו, שבסוף אתה תהיה שמח, אתה תהיה שלם, ודברים שקרו, ברור שזה כאילו, אתה לא עכשיו נהיה עכשיו לפלף כזה חלבי מינוס, ואתה לא עושה כלום עם החיים שלך, כי טוב, הכל בהשגחה פרטית, כן, לא כאלה, אלא כאילו, אני מסתכל, וואלה, יש פה מציאות, מה המציאות, כאילו, מה היא מקרינה לי, מה זה אומר, ואיפה אני מתבחבש עם זה בפנים. חשבתי על זה היום, אתה יודע? נו. לפני איזה שנה, קצת יותר משנה, אשתי עשתה תאונה, נכנסה באיזה מישהי, האוטו הלך טוטלוסט. אוקיי? נכנסה בה מאחורה, נפתחו כריות האוויר, האוטו הלך. שלכם? לא, שלה. שלו. כן. שלה, אוקיי. לא של אשתי, של הגברת. הבנתי. זה לא היה, זה היה פה באזור, אבל זה לא היה פה. קיצור, מסתבר, הרכב יש לו איזה שווי של איזה 17,000 שקל, אין לי צד ג'. אוקיי. שילמתי, הכל. היום, אחי, זה עלה לי בראש. עברתי על הוואטסאפים, ראיתי את ההתכתבות שלי עם הבחור, אתה היית מעביר את הכסף, והעברתי לו, וכאילו, גם ראיתי את זה, כאילו. והיום נסעתי, וזה כאילו ניקר לי בראש כזה, כאילו, וואלה, תשמע, אתה אשכרה פרייר, כאילו, בלי שום, כאילו, היית יכול להילחם על הכסף הזה, כאילו. אז זה נראה לי, זה החידוש פה. וכאילו, עד עכשיו, באמת, לא השלמתי עם הסיפור הזה, כמו שצריך. כאילו, עד עכשיו אני כאילו מסתובב בתחושה של כאילו, סבבה שהיא נכנסה בה מאחורה, אבל כאילו, מי אמר שהיא אשמה? כאילו, תביא לי איזה דוח מבוחן תנועה, תביא לי איזה משהו, לא, תבין, מאוד פרקטי כזה. בואו נתך לשתי סיפורים מעכשיו, ממש מהתקופה האחרונה, וזה כאילו הרגשתי את זה בחוש. שמעתי שיעור, בשיעור הזה הרב אל אמרמי אומר, יש שורת הדין ויש לפנים שורת הדין, כן? כן. הקדוש ברוך הוא לא יישא פנים ולא ייקח שוחד, אבל כתוב, יישא שם פניו אליך, אז כן, אומרים שהוא נושא פנים לישראל. איך זה? זה הכל תלוי בך. אם אתה עושה לפנים משורת הדין, אז אתה קבל גם... מידה כנגד מידה. כן. שזה עוד פעם, זה קצת חשבונות שמיים. זה חשבונות שמיים, אבל אני לא אוהב את זה. שנייה, זה שם אותי תמיד במקום של כאילו, אחי, מי אתה בכלל? שנייה, אין בעיה, תשמע. מה אתה מתחשבן לי, אחי? תשמע שתי סיפורים. אני הבאתי איזה טרקטוריסט לעשות עבודה, וואלה, טרקטוריסט עשה פדיחה, מסתבר שעל הפדיחה שלו הייתי צריך לשלם עוד איזה סך זוזים. אוקיי. טוב, זוזים, כן, כידוע, זה גם כן. ביטוי. אנחנו כבר לא מתרגשים, אתה מבין? אני מכיר אותך יותר מדי שנתרגש. קיצור, מהון להון, אני בהתחלה בנטייה הטבעית התמרמרתי, כי אמרתי, גם הבאתי בן אדם, גם שילמתי לו אמת, גם עכשיו הוא מסתבר הוא עשה לי נזק של איזה כמה אלפים. התקשרתי לחבר שהוא מנהל חשבונות של חברת טרקטורים, אמרתי לו, תגיד רגע, מה עושים בסיטואציה כזאת? הבאתי בן אדם, עשה עבודה, ועשה פדיחה. הוא אמר, תשמע, אם זה היה קבלנות, אשמתו. אם זה יומיות, אתה צריך להיות בייביסיטר, זה אשמתך כאילו. לא משנה, שבר בית, דפק, אתה אחראי. כן. אוקיי? טוב, קיבלתי את הגזרה.
אממה, אני שומע, עבר בערך איזה שבועיים אחר כך, שומע השיעור של הרב אל אמרמי, בדיוק על הסיפור הזה של לפנים משורת הדין, כאילו אתה רוצה ללכת לשולחן ערוך, מה כתוב בהלכה, מה כתוב זה, השם ישמור, התעריף גבוה על השטויות שאנחנו עושים בחיים, אוקיי? אתה רוצה לבוא איתי בחשבון אחר מלפנים משורת הדין, אז גם אני אתחשבן איתך בלפנים משורת הדין. כן. ואז לא יודע, קפצתי בראש שבכלל לא התקנתי את הטרקטוריסט, ששחררתי ממנו, כאילו, אשמתי, אני משלם את זה. שלחתי לו, כי בהתחלה שלחתי לו הודעות שזה היה טרי, שלחתי לו מה זאת, שמע, מה קורה, כאילו, הבאתי אותך ליומית, בסוף אני יוצא זה, והוא כזה, בוא נגיד, התעדה, לא הגיב, לא ענה, זה. אז קיצור, שלחתי לו 2 הודעות, ובהודעות כתבתי לו, עשיתי בדיקה, זה באחריותי, אני משלם את זה, אתה לא צריך לשלם כלום, ופטור. קיצור, יום למחרת, אוקיי, עכשיו תשמע, בוא נגיד בתקופה סנקציות, אין לי כסף, אני תפרן של החיים, אוקיי? וזה קשוח, כאילו, להיפרד מאוד כמה אלפים, זה היה... לא, זה מכה. ניסיון מאוד קשוח. אבל אמרתי, כאילו, זה בדרך אמונה בחרתי, אני הולך עם הרב אל אמרמי בתפיסה שלו, כאילו. כאילו, זה מאוד ישב לי על הלב, שזה עובד, כאילו, שזה טוב. כן. יום למחרת, אחי, גשם, הבת שלי חולה איתי בבית, אני צריך ללכת לעבודה, ואם אני לא עובד, אני מביא משכורת רעב, כן, אני חייב לתת שעות עבודה. והייתי כבר בחודש כזה, עם פנצ'רים, ותוך כדי מתקשרת אליי איזה מנהלת אולפנה שעשתה איתי שמן, והיא רוצה שאני אביא לה שמן, כי עוד רגע חנוכה, וקיצור, היום מתארך, אני לא רוצה לעבודה, תכלס, לא רוצה לעבודה. חוץ מזה, מתקשר אליי איזה מישהו ממשרד, אומר לי, פה בשילה, אומר לי, תבוא אליי למשרד. מדברים עליו ועל דה, וזהו, אני יוצא כאילו, והעוד נהיה עוד יותר מאוחר. אמרתי, אין, כאילו, אני לא עובד היום. כן. הלך היום, הלך הכסף, דוד. מה זה, טוב, אוקיי. קיצור, ואני בפנים, כאילו, בתחושה שלי, כאילו, היה לי כזה צער, והעצבות היה בא לי לפקוט מהיום הזה, כאילו, בא ללכת הביתה, לחזור ולסגור את הבסטה. כן. אני יוצא עם הבת שלי מהמשרד, הבחור הזה קורא לי, אומר לי, בוא רגע. אמרתי, מלא, די, אני כאילו כבר די, כזה מאוחר, אין לי כוח כבר, כאילו, נגמרתי. הוא אומר לי, תקשיב טוב, אני יודע שאתה מתעסק ביישוב הארץ, אני מעביר לך עכשיו 10,000 שקל, אמר לי, אבל אני רוצה שתיקח את זה אליך הביתה. לא, אל תקנה עם זה, לא כבשים, ואל תבנה עם זה, אל תיקח עוד שטח, אל תעשה כלום. קח את זה הביתה. עכשיו, הגעתי אליו למשרד, לא דיברנו שום דבר על כסף. כן. ואותו שנייה, נהייתי מבסוט על החיים, הייתי מבסוט שהתקשרתי לבוס, אמרתי לו, אני לא בא היום. והיותר חזק זה שהרגשתי שזה וואלה, כאילו, אתמול עשיתי ויתור על הטרקטור, ויתרתי על כמה אלפים, הנה בום, הקדוש ברוך הוא החזיק לי בכפלי כפליים. זהו, השאלה מה קורה כשזה מתחיל להיות כאילו איזה ציפייה כבר מול הנושא הזה, ואז כאילו אתה... לא, שנייה, חכה, סיפור אחד, אמרתי לך 2 סיפורים. אוקיי. סיפור שני. הכרתי פה מישהו מהגוש, הוא כזה צדיק כזה, יש לו ראיות כמו מה שהרב יובל אוהב, בן אדם שרואה קצת מעבר. היינו צריכים לעבור לשילה, ובדיוק התפנה בית. הבית רצו עליו 4,200 שקל. אוקיי, מי לעבור מקרוון של 1,750 ל-4,000. כן, זה מכה בכנף. כן. זה קפיצת מדרגה, אבל אז הכל היה סבבה, היה לי משכורת, לא היה סנקציות, לא היה פה, לא היה שם. קיצור, אשתי אומרת לי, אני מסכימה עד 4,000 שקל, לא מסכימה לא לעבור את זה בשקל. ואני מגיע לבית כנסת, היהודי הזה רואה אותי, הוא אומר, לאן אתה הולך? אמרתי, אני הולך לחתום חוזה עכשיו, לסגור על בית פה בשילה וזה. הוא אמר לי, אל תיסע, אתה לא תסגור. אמרתי לו, מה? הוא אומר לי, חבל על הבזבוז זמן שלך, אתה לא תסגור את הנסיעה, לא תסגור את החוזה. קיצור, נוסע יושב עם הבן אדם עיקש ופטלטול, לא מוכן לוותר על זה.
אמרתי לו, אני אשקיע לך בגינה, אני אשקיע לך וזה. לא, היה מוכן לרדת ל-400, לא מוכן. אמרתי, תשמע, אשתי אמרה לי 4,000, זה מה יש. אתה רוצה? אמר לי לא. טוב, יצאתי משם בפחי נפש. אממה, חבר שלי מתקשר, אמרתי, תשמע, מישהו תרם לנו 155,000 שקל לעמותה, בוא קח את הצ'ק. אמרתי, טוב, לפחות לא נסעתי לחינם. אז הייתי מבסוט מהסיפור הזה. כן. טוב, זה לא קרה פה כלום בינתיים, נכון? כאילו, בסה, רציתי בית ממש כאילו, יותר חדרים, בית נורמלי, לא בתוך קרוון, כן. ולא הלך. קיצור, בדיעבד, הזכרנו קרוון. זה גם באיזשהו מקום דווקא משהו חיובי. שנייה, הזכרנו, לא, מאוד לא, באותו רגע לנו זה היה מאוד לא חיובי, כי אמרנו די, נמאס לנו מקרוונים, בא לנו משהו קצת יותר אמיתי. כן. תן לי להתקבע משהו. כן, קיצור, מהון להון, לא עובר חודש, סנקציות, ביידן, let my people go, אין חשבון בנק, אין כסף, אין כלום, אין כלום. והמזכיר של היישוב אומר לי, תשמע, אם אתה רוצה, אני יכול לעשות לך השערה, עד שיגמרו לך הסנקציות, תשלם לי בסוף. וואלה, הציל אותי. עכשיו, אם הייתי חותם, אם הבן אדם ההוא על חוזה, והוא היה כבר קשוח, הוא היה בועט אותי, הייתי מוצא את עצמי בתחילת שנה, בלי בית, בלי כלום. כן. ובגלל כל הסיפור הזה עם ביידן, גרתי בקרוון, שעולה 2,000 שקל, ועשו לי שוטף שכח אותי, אוקיי? והחזקתי מעמד, ווואלה, כאילו, ראיתי בזה איזה נס להתנוסס, כאילו, וגם, כאילו, מה רציתי להגיד לך, שגם באותה סיטואציה, קיבלתי את זה באמונה, לא קיבלתי את זה בהבנה, כאילו, במשהו, בשכל לא קיבלתי, כאילו, זה לא מוסבר בשכל. אבל אמרתי, טוב, כנראה זה מה צריך להיות, כאילו, עוד פעם קרוון. כן. אז תגדיש. לחיים לחיים. חיים לחיים, כן. עם פירורי בירה. אין פה כלום, אבל כן. וואלה, אביחי, תשמע, מקצוען אתה. תשמע, אני גמור, אחי. אני עבדתי קשה היום. כן. אני יודע שלי עוד לעשות איזה כמה טיפולים בגבסים בדיר. וואי, מפה לדיר, אה? כן. חקלאות היא קיומנו, אה? העבודה היא חיינו, אבל לא בשבילנו. תשמע, עבודה משחררת. לא, זה פשיטה. אני יכול לחתום על זה. באמת, כאילו, ככל שאתה גם יותר מתבגר, אם אני כבר בית הקשיש ואני יכול להעיד, שיש לה, העבודה היא עם בריאות, כאילו. כן. עם כל הקשיחות שאתה מגיע שמות לסד ולשון. לא, בהחלט זה דבר... חטפת קרש בראש. בהחלט דבר מתיש. שמות לסד ולשון, זה גם ביטוי של מאיר אריאל. קיצור, אז העבודה משחררת, אין ספק. יאללה, חזק וברוך. שכוח ידידי. חיים לחיים. לחיים.